רגע, לחצתי? כן, לחצתי. סבבה. וואו, אני חייבת לספר לכם איזה פדיחה. לפני שבוע היה יום הולדת לגליה, וכולנו שכחנו, כל הצוות. יואו, איזה פדיחה, יואו, איזה פדיחה. וואו, אני ממש חמור. אני פשוט חמור. איך זה קרה לי? איך? וואי, איזה פדיחה. ארץ הפדיחות, זה לא יאומן פה. אנחנו שכחנו את היום הולדת של גליה. איך שכחנו? איזה חברות אנחנו. יואו, גליה, אני לא מאמינה. היה לך יום הולדת ושכחתי, וכולם שכחו. זה כאילו לא פדיחה, זה מגה פדיחה. שירלי אמרה שזה פדוכתה. קיצור, אמרתי נעשה ריקוד הפדוכתה. פדוכתה, דוך. אנחנו צריכות עכשיו לפצות אותה כל השנה, כל יום עכשיו להביא לה עוגה, לשיר לה יום הולדת, לעשות לה פדיחות כל יום. החברות שלך ששכחו את היום הולדת ולא עשו שום דבר בזמן וממש לא בסדר. קיצור, אז הפדיחה עלינו, המזל טוב עלייך, ושיהיה לך, קיצור, שיהיה לך רק טוב, ושיהיו לך חברים קצת פחות פתחנים מאיתנו. מזל טוב לך גליה. אני מאחל לך מזל טוב, שיהיה לך רק טוב, שיהיה לך הרבה חטיפים והנאות וחוויות. אוהב אותך גליה. גליה, מזל טוב, עד 120. סני סעידי גליה. ורציתי להגיד לך מלא מזל טוב, ומלא מזל טוב, וגם מלא מזל טוב. יום הולדת שמח, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מחבקים אותך, ומאחלים לך את כל הטוב שבעולם. سنة حلوة يا جميل. يلا حلو حي أبو الفساد، حيكون عيد ميلاد الليلة أجمل الآيات، فليحيى أبو الفساد. Happy birthday to you. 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 היום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגליה, היום לגליה, מזל טוב. חיכינו מלא זמן עד שהגיע היום. לא ידעתי שזה היום. מה שלא ידעת, ידעת? לא ידעתי שזה היום. אני קופצה לי היום, תזכור היום. אז גליוש, מה נאחל לך? מזל טוב. ושתמיד נאחל לך ביום הנכון, ביום עצמו. שתמיד נדייק. הרבה כסף. הרבה כסף, ושתמיד יהיה באותו היום, ביום ההולדת שלך. מלא שכל. כן, טה-דה-דה!